ערב טוב לכל היהודים היקרים שהגיעו לפה, שהשם ייתן לכולכם בריאות ושמחה והצלחה וכל הטוב, אמן. באתי לדבר איתכם על נושא שבעזרת השם יעשה לכם את החיים יותר טובים, אמן, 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 אמן. יעשה לנו את החיים יותר טובים. אני רוצה בשביל לגעת בנושא שאני באתי לדבר עליו, לפתוח במשהו שהוא לא עליו באתי לדבר, אבל בשביל להבין את הנושא שנדבר עליו, אני אגע טיפה בלשון הרע. ממש על קצה המזלג, אדם שמדבר לשון הרע, קודם כל צריך לדעת, חבר'ה, זה אדם שרע לו בחיים. הוא רואה את החבר שלו מצליח, מלכלך עליו, רואה את החברה שלה מתחתנת, היא עוד לא התחתנה, רע לה בחיים, אז היא מדברת. הקלה שלה נהנית, שמחה, באה, מחייכת, אז החמה מדברת, או להפך, כן? אדם שרע לו בחיים מדבר לשון הרע, אבל חז"ל אומרים, שאדם שמדבר לשון הרע, בורא עולם ככה אומר, בגמרא. אין אני והוא יכולים לדור באותו עולם. אתה נכנס למעלית, אני בורח. פתח את העסק, אני נעלם. אבל מלוא כל הארץ כבודו, נכון? אבל אני לא נמצא ליד אנשים שמדברים על הילדים שלי. עד כדי כך שמי שמדבר לשון הרע, חז"ל אומרים, ראוי היה להשליחו לכלבים. בן אדם שיושב ומלכלך על אנשים, רכילות, מוציא שם רע, מדבר לשון הרע, זה אדם שהיה ראוי לסוקלו, הגמרא אומרת. ומגדיל עוונות עד השמיים. מה סך הכל עשה? דיבר לשון הרע. זה כזה אבון חמור אצל השם, כי זה פשוט מעורר מדנים ושנאה ומחלוקת. לכן השם שונא מחלוקת. מי שחושב שהוא מדבר פה וזה לא עושה רושם למעלה, אז הוא טועה, כי דוד המלך אומר בתהילים, שתו בשמיים פיהם ולשונם תיהלך בארץ. הפה של האדם ליד כיסא הכבוד, והלשון שלו נמצאת בארץ. כשאתה מדבר, אתה פשוט מגיע עד כיסא הכבוד. את מדבר את זה, כי כיסא הכבוד שומע אותך. ממש, ממש ככה. אם ניקח בן אדם שדיבר חס ושלום לשון הרע, ולידו ניקח בן אדם שרצח. באותו יום שהוא רצח, הוא גם עבד עבודה זרה, וגם חס ושלום עבר על איסור של גילוי עריות. הוא עבר על שלוש עבירות הכי חמורות ביהדות. ולידו אדם דיבר לשון הרע. אומרים חז"ל, אדם שדיבר לשון הרע, ככה כתוב בגמרא, אני קורא לכם, מגדיל עוונות כנגד שלוש עבירות. שמת אותו עם עובד עבודה זרה, רוצח, הוא מגדיל עוונות כנגדם. אותו תיק בשמיים. עכשיו תקשיבו טוב. דיברנו ממש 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 על קצה המזלג. טיפ טיפה, מה זה אדם שמדבר לשון הרע, כמה הוא מכאיב לבורא עולם. הוא מכאיב גם לעצמו. כל שכן שמכאיב לאנשים אחרים. חז"ל אומרים שאדם שמדבר לשון הרע, מה היד הורגת, אדם שיורך חץ, או עם היד שלו יכול להרוג בן אדם, ככה הלשון הורגת. שלום המלך אומר, מוות וחיים ביד לשון. עכשיו תקשיבו לי טוב, רבותיי. זה הצד הרע של הלשון. הזוהר הקדוש כותב כך. אומר הזוהר, כמו שיש עונש, לאדם שמוציא מילה רעה מפיו, לשון הרע, רכילות. כך אומר הזוהר, אני קורא לכם, יש אותו עונש, אותו עונש. לאדם שבא לידו מילה טובה לומר, יכל לומר ולא אמר. כל הדברים הרעים של אדם שמדבר לשון הרע, כך בן אדם, שאשתו עשתה לו אוכל. אמא הכינה לו קציצות, אורז, עניינים. הוא יכל להגיד לה תודה רבה, אמא, להגיד לה מילה טובה, איזה טעים. הוא לא אמר לה. העונש שלו בשמיים כמו אדם שדיבר לשון הרע. אין אני והוא יכולים לדור באותו עולם. מה קרה? עד כדי כך? אז לא אמרתי מילה טובה. חבר'ה, מילה טובה זה חיים. מילה טובה זה חיים. מילה טובה זה להעיר נשמה לבן אדם. לא סתם הגמרא אומרת, אם יבוא עכשיו אני מרוד. מת מרעב. הוא אומר, שמע, אם אתה לא מביא לי משהו לאכול, אני מת. אתה מוציא לו סנדוויץ', נתת לו לאכול. הוא אכל. החיית אותו. איזה מצווה זאת? ענקית או לא ענקית? מצווה ענקית או לא? כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו מה הציל? עולם ומלואו. יפה מאוד. הצלתי אותו. כמה ברכות אני מקבל מבורא עולם, הגמרא אומרת? שש ברכות. שש ברכות אתה מקבל מהקדוש ברוך הוא על זה שאכלת אני. אבל אותה גמרא אומרת בהמשך. אבל מי שפייס את האני, אני זה לאו דווקא אדם שאין לו אוכל. פייסת את אשתך, הייתה עצובה, נתת לה מילה טובה, עודדת אותה.
בעלך בא ממורמר מעבודה, רב עם הבוס, לא יודע, לא הלך לו, מישהו גזל אותו, בא לך עצוב, אין לי כוח לעבודה הזאת, עודדת אותו. הילדים בבית, מי שרוצה אישה, אישה טובה, אישה שמחה, מי שרוצה ילדים מוצלחים, ילדים מתוקים, מחייכים בבית, צריכים לעודד אותם, צריכים לתת מילה טובה. המילים הטובות, חבר'ה, זה מה שבונה לנו את הנפש. זה מה שיגרום לנו להתקדם קדימה. אם אדם פייס אחד אחר שהיה לו קושי, ורק דיבר איתו, היה כאוזן קשבת, כתף תומכת, חז"ל אומרים, מתברך ב-11 ברכות. שנייה, שנייה, שנייה. אני נתתי אוכל לעני, הוצאתי מהכיס שלי כסף, קניתי לו סנדוויץ'. הוא כמעט מת, הצלתי אותו, מה אתה אומר לי? 6 ברכות. אם אני פייסתי אותו 11, למה? פשוט מאוד. העני הזה מחר בבוקר הוא יהיה רעב עוד הפעם. האוכל שאתה נתת או נתת לה, או נתת לו, האוכל הזה בסוף ייגמר האפקט שלו. נגמר, הוא יהיה רעב מחר האדם הזה. הוא חוזר לקדמותו. אבל מילה טובה נשארת לנצח נצחים. לכן הגאון מווילנה אומר, כשאדם אומר מילה רעה על בן אדם או פוגע, כשאת אומרת משהו לילד, איזה משהו פוגעני, יש ילדים שעד היום לא מאמינים שהם הצליחו בחיים, כי כל החיים הם שמרו את זה בבית. כשאתה אומר משהו לאשתך כואב, אשתך, דוגמה, לא יודעת לבשל. אתם רבים, אתה אומר לה, אלא, את לא יודעת להכין אוכל, איכס, חס ושלום. או, בעלך, כל שני וחמישי עובר עבודה אחרת. מפטרים אותו מפה, מפטרים אותו משם. הוא מגיע, פיטרו אותו עוד הפעם. אתה עצלן, מי ירצה, אתה בבית ככה, איך אתה בחוץ? זה נקרא לקחת מלח, לשים לו איפה? על הפצעים. חז"ל הקדושים אומרים, תקשיבו טוב. אומר שלמה המלך, מילה רעה, מילה קשה, יותר כואבת לאדם ממכה. תרביץ לבן אדם, זה לא כמו שתפגע בו בנפש. אומר הגאון מווילנה, דברי נרגן כמתלהמים. תכף אני אסביר מה זה אומר. והם ירדו חדרי בטן, זה כתוב בשלמה המלך, במשלה. דברי נרגן כמתלהמים, והם ירדו חדרי בטן. אומר הגאון מווילנה, דברי המחרחי ריב, מי שגורם למריבות, אומר דברים רעים. הם קשים וחדים ודוקרים את הגוף כחרב, חרבות. אומר הגאון מווילנה, כי הדיבור הרע, אמרת משהו כואב לבן שלך, לילדה שלך, לאשתך, ליד ההורים שלך, לא יודע מה. אמרת משהו לקלה שלך, לעד כל המשפחה. אומר הגאון מווילנה, הדיבור הרע קשה לאדם יותר מהכאה, יותר ממכות, כי ההכאה היא רק בגוף. אבל הדיבור יורד גם לנפש, וההכאה בסוף תתרפא, והדיבור לא יתרפא. אז בוא נעשה להפך. אם אני אגיד מילים טובות, מילים חמות, אני יודע את הילדה שלי, יודע את הבן שלי, נגיד לו מילים טובות, אתה תצליח. אני אעיר פנים. יש אנשים כל הזמן מסתובבים עם פרצוף חמוץ. הוא בא לך לבית כנסת, לבית כנסת הוא בא לך. בבוקר. נכנס לך לכולל כמו רוח רפאים עם המקבט. למה אתה נכנס ככה? זה כולל, פה כולם צריכים לחייך. פה זה מעבדה לחיוכים. אמר לי מישהו, מילה, הרב, מילה זה אותיות יהלום. מילה, מם, יוד, למד, יהלום, יוד, היי, למד, מם. לפעמים אתה אומר מילה טובה לאשתך, זה יותר טוב מיהלום. לפעמים אני אומר לעצמי, מה המדד שלי? אשתי הביאה לי אוכל? אם היא שואלת אותי אם טעים או לא טעים, נכשלתי. כשהיא הגישה, הייתי שחק, גדע, וואו, איזה טעים, בביס הראשון. איזה טעים, השם ישמח אותך. כל החיים תאכיל לי, אני לא אוכל. אני לא אוכל בחוץ יותר, זה רק פה בבית. תגיד, למה אכפת לך? אמא הכינה אוכל, דג, לשבת, תרחה, הביאה קניות. אמא, מה היינו עושים בלעדייך, אמא, מה היינו עושים בלעדייך? אמא, מה היינו עושים בלעדייך? תאיר פנים, כי באור פניך נתת לנו, השם באור פנים נותן, באור פנים, יאיר השם פניו אליך, תהיה מאיר פנים, תהיה חייכן, תהיה שמח, החיים שלך יהיו שמחים. מי שיודע להוציא מילים טובות מהנשמה, גם הנשמה מקבלת אותם בחזרה. רבי נחמן כותב את זה מפורש. אדם שמחזק מישהו אחר, אתם תעידו על עצמכם. אדם שמחזק מישהו אחר, אומר רבי נחמן, זה אור חוזר, בום, הוא מתחזק בחזרה. מה הדוגמה הכי טובה? מה יותר קל לחזק? את עצמי או אחרים? אחרים. אחרים יותר קל לנו לחזק. אומר רבי נחמן, טוב מאוד, תחזק את השני כדי שאתה תתחזק. כי זה אור חוזר. תאיר פנים. הנה אני רוצה לספר לכם, סיפור שכולכם יודעים, ואני אשאל אתכם שאלה, תענו לי. מה אתם אומרים? כולם יודעים בבריאת העולם, לאדם וחווה היו שני בנים. קין
והבל. עזבו את התאומות עכשיו בצד, הם באו גם מתאומות. קין והבל באו לעולם. קין היה נביא השם, עשה קורבן. מהדברים הבררה, מה שנקרא. כן, מהדברים הפשוטים. הבל ראה את הקורבן של קין, מה הוא עשה? גם קורבן, למד ממנו דברים טובים, עשה קורבן. אבל הוא עשה קורבן מבכורות צונו וחלביהן, מהדברים המשובחים. הקדוש ברוך הוא ירדה אש מן השמיים, ואכלה את הקורבן של מי? של הבל. הבל עשה מצווה, השם לקח את הקורבן שלו, שימו לב טוב. אחרי שהוא לקח את הקורבן שלו, מה קרה לקין? מה עשה קין? ומה עשה לו? רצח אותו קין. קינה בו ורצח אותו, אבל הבל נרצח. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אנחנו יודעים שבתורה שלנו כתוב, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הלל הזקן אומר, הוא פעם היה על שפת הנהר, וראה שם גולגולת על המים. הלל אומר לגולגולת, תשמעו, זה דבר עמוק מאוד. הוא אומר לגולגולת, אל דעטפת עטפוך, וסוף מטעיפייך יטויפון. מה הפירוש? אתה יודע למה נרצחת? הלל ראה בעיניים הקדושות שלו שהאדם הזה שנמצא, הגולגולת הזאת, זה אדם שנרצח. אומר הלל לאדם שנרצח, אתה נרצחת כי רצחת. שימו לב. ומי שרצח אותך, ירצחו אותו. ולמה? כי העולם הזה מושתת על מידה כנגד מידה. אם יש לך כסף, יש לך מעמד, ואתה משתמש בו לפגוע באנשים אחרים, יום יבוא הגלגל מתהפך. אתה תהיה המסכן, ואתה תזדקק לכסף, ויעשו עליך כל מיני דברים. אם אתה משפיל את אשתך, מבזה אותה, פוגע בה, יום יבוא הגלגל להתהפך, וכן להפך. אישה משפילה את בעלה, יורדת עליו, יאללה, לך תקנה, תעשה ככה, אתה ככה ואתה ככה, זה בסוף יתהפך. קלה שלא מכבדת את חמותה, בסוף זה מה שהיא בונה לעצמה. מידה כנגד, מידה. ילדים שלא מכבדים את ההורים, רואים את זה בחוש, לא צריך. הילדים של הילדים האלה, לא יכבדו אותם כשהם יגדלו. עכשיו שימו לב טוב. זאת אומרת, העולם הזה הוא מידה כנגד מידה, נכון? מי שרצח הוא נרצח. מי שלא רצח הוא ירצח? לא. אני שואל אתכם שאלה, הבל היה צדיק בסיפור או רשע? הבל, צדיק, עשה קורבן, למד מאח שלו, ועשה עוד יותר טוב גם. שיבח, זה לי וענווהו. אז אם הבל עושה מצווה, למה הוא נרצח? למה, איך השם יתברך נתן ליד של קין לרצוח אותו? אתם יודעים, כתוב במדרש, שקין לא ידע איך לרצוח, זה היה פעם ראשונה בעולם. אז מה הוא עשה? הוא אמר לו, בוא אחי, בוא, יש לי שיחה איתך ביער, יש לי איזה דיבור איתך ביער. למד, לא, אני רוצה שאף אחד לא ישמע, אין אף אחד בעולם, מי ישמע? זה משהו ביני לבינך. הוא לקח אותו ליער, לקח אבן, צור, אבן, והתחיל להקות אותו בכל הגוף. עד שהוא פגע לו בראש וככה הוא הרג אותו, השם ירחם. לכן השם אומר לקין, מה עשית כל דמי אחיך, מה זה דמי? דמים הרבה שפכת לו. כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. אבל למה אבן נרצח? הוא היה צדיק, מה בן אדם צדיק נרצח? מה קורה פה בתורה? מה? מי היה רשע? זה הבל צדיק. לא כתוב שהוא היה רשע, כתוב שהוא היה צדיק, הפוך, עשה מצווה. למה הוא נרצח, חבר'ה? יש למישהו תשובה? תשובה קשה, האמת. אה? תקשיבו טוב טוב, תקשיבו, אבל עמוק, זו תשובה עמוקה מאוד. בבקשה, תיקחו אותה לחיים שלכם. למה הבל נרצח? כשקין ראה, שהקדוש ברוך הוא לוקח את הקורבן של הבל, מה קרה לקין, אתם יודעים? הוא היה עצוב לפני שהוא קינה. לכן בורא עולם פנה אליו ואמר לו, קין, למה חרה לך? ולמה נפלו פניך? למה אתה עצוב? הרי מצווה גדולה להיות? שמחה, תחייך! בורא עולם לקח תפקיד של הבל. כשהבל ראה את קין עצוב, מה הוא צריך לעשות? יפה מאוד. לעודד אותו! לתת לו מילה טובה, לחזק אותו. לא עודדת אותו. לא אמרת מילה טובה, זה כמו שלקחת חיים לבן אדם, כי מילה טובה זה חיים. לקחת חיים לבן אדם, החיים שלך נלקחים. הבל הוא צדיק, הקדוש ברוך הוא מדגדג איתו כחוט השערה.
מילה טובה זה חיים. אני סיפרתי את הסיפור הזה כמה פעמים. אני הייתי בבאר שבע, בשיעור לפני שנתיים, אולי קצת יותר. שנתיים, משהו כזה, פלוס מינוס. בזמן הקורונה. ואני נותן דרשה, וכולם ממש, באיזה פנטאוס, באיזה בית, וכולם ככה. רציניים, משהו פחד. נעשה בדיחות, נעשה כלום. מה קורה פה? מקסימום איזה אחד בצד ככה. מה זה הדבר הזה? טוב, אתה יודע, אין מה לעשות, אתה מגיע למקום, אתה צריך להיות סניר בכל מקום, באותו מקום, לתת את כל הנשמה. לא כי יש פה 10 אנשים, ופה 200, ופה 300, או זה אלול ו-1,000 איש. בכל מקום לתת את הנשמה, כי כל יהודי לך תדע איפה תיגע. נתתי דרשה, אני בא לצאת, יוצא איתי בחור, אומר לי, הרב, תודה רבה על השיעור, לעילוי נשמת, כך וכך, זה היה בית אבלים עכשיו. ואז הבנתי שהייתי עכשיו בבית, שנפטר פה מישהו. נפל לי הסימון, אמרתי, וואו, וואו, כנראה כולם עצובים בגלל זה. הוא אומר לי, הרב, אבל תדע לך, אני חייב להגיד לך משהו. אפשר לעבוד אותך לאוטו להגיד לך משהו? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר לי, תשמע, הבחור הזה שנפטר, זה חבר שלי ככה. אמרתי לו, נו. הוא אומר לי, תשמע, הוא לא נפטר, הוא התאבד. אמרתי לו, מה אתה אומר? הוא אומר, כן, אשתו פה עצובה, ילדים גמורים, בוכים, אשתו גמורה. הוא אומר לי, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, הרב. הוא עשה את זה בלילה, בשעה 1:30 בלילה, בלילה מאוחר. לפני שהוא עשה את זה, הוא התקשר אליי ב-12:30, אתה יודע, 12:45, למעלה מ-20-30 שיחות. הרבה הרבה שיחות. לחבר אחד נוסף, בדקנו את זה כל החברים, לעוד חבר 10 שיחות, להוא 12, להוא 5. הרב, אתה יודע מה הוא חיפש? רק מישהו שישמע אותו. אם היה מישהו שהיה שם בשבילו, מעודד אותו, מחזק אותו, הרב, הוא לא היה מתאבד. לכן דוד המלך אומר בתהילים, נעלמתי דומיה ביום ששתקתי, החשיתי מטוב, הפסקתי לומר דברים טובים, וכאבי נאחר, נהיה לי כאבים בגוף. אם אדם רוצה שיהיה לו טוב בחיים, הוא צריך לזרוק טוב, חבר'ה, טוב, לזרוק. להגיד בבוקר לילד, קמת אשריך צדיק, קמת כמו שצריך, להגיד לו את זה. לא שהוא לא קם לצרוח עליו. כשהוא קם, להגיד לו כל הכבוד, קמת יפה, התלבשת לבד, איזה עצמאי אתה, איזה גדול אתה, כבר בגיל כזה. איזה יופי, התקלחת לבד. ראית הדל, הרימה איזה משהו. וואי, איזה יופי, מתוקה שלי, הרמת ככה, עזרת לי, אמא, עשית חסד, הקדוש ברוך הוא שמח בך. דברים טובים. להרים את הבן אדם. אומר רבנו יונה, מה ההבדל בין צדיק לרשע? תקשיבו טוב. הצדיקים מפארים ומכבדים בני אדם על כל מעלה טובה הנמצאת בהם. זה הצדיקים. ורשעים מחפשים מומי בני אדם ושגיאותם להשפילם. מה ההבדל בין צדיק לרשע? הוא כל היום צדיק מחפש דברים טובים באשתו. מה זה צדיקה? מה טוב בבעלי? הוא מגיע בליל שבת מהבית כנסת, הוא לא מסתכל, רואה את הקרוף סגול שהוא אוהב, שהוא לא נמצא לשולחן, עצבני פתאום. מחפש, אולי יחביא אותו מאחרי הלחמניות. תוך כדי הקידוש, יום השישי, ואיכולו השמיים, איפה הכרוב? היא אומרת לו, לא היה. תוך כדי הקידוש, הוא עושה לה פרצוף חמוץ. מתיישבים, הוא מדלג על אשת חיל, מדלג על הכל, עצבני. היא אומרת לו, מה קרה? הרסת השבת בגלל הכרוב. צדיק מסתכל על כל הטוב. הוא לא רואה שהילדים לא מקולחים, הוא רואה את הכביסה שלו מסודרת במקום. זה צדיק. מה זה צדיק? צדיק רואה את הטוב שבאשתו. מה זה צדיקה? רואה את הטוב שבבעלה. בעלי הולך, נקרא, עובד, גם חוזר, גם עוזר לי עם הילדים. זה צדיק. מה חזל אומרים? דיינו שמגדלות בנינו לתורה ומצילות אותנו ממנו. דיינו! רק על הטוב תסתכל. רשע מה הוא עושה? תסתכל רק על הרע. איפה יש מום בבן אדם הזה? מה אכפת לך לזרוק דברים טובים? אדם נכנס, חבר'ה, לאוטובוס. כן? עלה לאוטובוס. באים לו, האוטובוס בא להוריד אותו בזה שלו. בתחנה. איך שהוא בא להוריד אותו בתחנה. לפני שאתה יורד, תסתכל על נהג, תגיד לו, תגיד, נהג, איך אתה עושה את הסיבובים האלה? כאילו נכנסים בעמוד, פתאום אתה עושה, אופ, אופ, אופ. אתה יודע מה יקרה לנהג? זה 20 שנה של לימוד, אחי, מה זה פה? תתה לו מחמאה לבוקר, כולו מתנפח. מה אכפת לך? דרכו עליו, דרכו עליו. נו, מה, זה לא אריה. מה, זה ג'וק? ג'קי, דרכו עליו.
איך שאתה רואה את כל העזרה כמה, תדע לך, יש שם ג'וק בדוק. יום אחד עשיתי שיעור באלול, אני אומר לך, היה שם עוד סבב של רבנים שם באותו מקום, אלף איש אולי היה שם. פתאום אני רואה את כל האנשים קמות, טרח, מתחילות לרוץ. אמרתי לאחד הגבים, כנס אולי מחבל, איך תדע מה קורה פה. פתאום אני רואה למעלה, ג'וק הולך, רחוק מהם. הרסתי את השיעור הג'וק הזה. באמת. טוב. אומר רבנו יונה, תחפש את הדברים הטובים. אל תחפש את הרעים. אל תגיד מילים קשות. כי מוות וחיים ביד לשון. יש יהודי צדיק. ראיתי בספר שלו, הוא כתב. קוראים לו הרב אלימלך בידרמן. צדיק אמיתי. הוא כותב בספר שלו, שיום אחד הוא הגיע למירון. לרשבי, לציונו של רשבי הקדוש. תקשיבו מה זה מוות וחיים ביד לשון. הגיע לרשבי. הוא ראה שם ברשבי, בחור בן 70 בערך, יד אחת מחזיק ספר, נגיד ספר זוהר לומד, וביד שנייה בקבוק של שתייה חריפה. תגיד, איזה וודקה עכשיו. תוך כדי שהוא לומד, אתה יודע, אתה רואה דבר כזה, אתה אומר, תגיד לי, זה, מה זה זה? הוא לומד או שהוא מסתול פה? כאילו, מה? אתה לא מבין מה זה? אני לא יודע, סיפרתי פעם שהיה אחד נכנס לאיזה בר, השם ירחם, בר. נכנס לבר, והוא רואה איזה שניים יושבים על הבר, ומרביצים שם שתייה. ואז פתאום אחד פונה לשני, אומר לו, תגיד, גבר, מאיפה אתה? שמסתכל עליו, אומר לו, מה זה משנה לך? אומר לו, דבר, דבר, מאיפה אתה? נו, באמא שלך, מאיפה אתה? אומר לו, אני מבת ים, למה? אומר לו, לא. אומר לו, למה? אומר לו, גם אני. אומר לו, חזק וברוך, כאילו, מה אתה עכשיו, כאילו, מה? אומר לו, איזה רחוב אתה גר? נו, בחיית, איזה רחוב? אומר לו, מה זה לא משנה? אומר לו, נו. אומר לו, רחוב הרמב״ם. הוא אומר לו, די. אומר לו, מה? אומר לו, גם אני. עכשיו, הוא ליד, מסתכל, לא מבין מה קורה פה. אומר לו, איזה מספר רחוב? אומר לו, 24. אומר לו, די, נו. אומר לו, די, תגיד שאתה גם אתה. אומר לו, גם אני. אומר לו, בונה, אתה רציני? איזה קומה אתה? אומר לו, חמישית. אומר לו, די! אומר לו, מה? אומר לו, גם אני! הוא שם יושב באלם. אומר לו, איזה דירה אתה? אומר לו, 15. אומר לו, לא! אומר לו, מה? אומר לו, גם אני! הוא אומר לברמן, איך זה יכול להיות? שניהם ככה? אומר לו, זה אבא ובן, שני מסטולים, באים לפה, שותים. גמורים לגמרי אלה. גמורים. אל תאמין להם. בקיצור, אני אגיד לכם. הוא אומר, אני רואה בן אדם בקבוק. בקבוק שתייה חריפה. אמרתי להם, השבוע היה איזה אחד. בא לחבר שלו, אמר לו, נמאס לי משתי, אני רוצה לשכוח ממנה, לשכוח ממנה. אורי, תביא לי לשתות. הוא הביא לו בקבוק, תודה, בלק לבל הזה, הטרמפנטין הזה. וואי, טק, טק. אחרי חצי בקבוק הוא אומר לו, מה עשית לי, אורי, מה עשית לי? הוא אומר לו, אתה רצית, מה עשיתי? הוא אומר לו, אני רואה את הפעמיים עכשיו, תגיד אתה. ניסה, באמת ניסה. טוב, בוא נהיה רצינים. בקיצור, הוא אומר, אני רואה את הבן אדם, בקבוק שתייה וזוהר בקדוש בידיים, מה קורה פה? לא הבין, זה צדיק, מה קורה? אמרו לרב, תקשיב, הרב, עוד שמע את הסיפור, תשמעו את הסיפור של הבן אדם הזה. הבחור הזה היה לומד תורה בישיבת פונוביץ' בצעירותו כשהוא היה נער. הוא היה מתמיד, אתה יודע, משקיע, מתמיד משהו מפחיד. הגיע לגיל שכבר יוצאים לשידוכים, לא הלך לו. גיל 18, 20, 22, 25, 28, שמע, זה כבר נהיה סבא, בחרדים זה כבר סבא. חרדים אבל האורגינל, לא. בגיל 30, אתה יודע, בן אדם כבר, כל החברים נשואים, ילדים, עוד שנייה, אתה יודע, נכדים. אמרו, כי ריבונו של עולם, מה קורה איתי? אתה יודע, בן אדם כבר עצוב, בוכה, מדוכדך. מעל גיל 30, הבן אדם, לא יודע, זה גיל, הכיר אישה. שידוך תפס, קליק היה ביניהם, ואללה, ברוך השם, טאק, הכל מתקדם. אורות של החיים, סוף סוף מצא את שאהבה נפשו, הולכים להתחתן. קבעו תאריך לחתונה. הוא קנה חליפה, היא קנתה סמלה, הכל כמו שצריך. תקשיבו לי טוב, אהוביי, תקשיבו טוב טוב אבל. הבחורה הזאת, יום אחד נמצאת בבית, כל המשפחה הגיעו לבית. אחד הגיסים, סליחה, הוא אומר לה, תגידי, מרים, כל כך הרבה שנים חיכית, זה החתן שאת מביאה לנו?
תביא את התלמיד חכם, אה? זה מה שהוא אמר, זה רק מה שהוא אמר. כאילו, גם היא התעכבה בשידוך. זה אומר לה, כל כך הרבה שנים חיכית, זה מה שאת מביאה, זה אחד תקוע. תקשיבו, חבר'ה, הוא, לא, הוא בסך הכל אמר, אולי שני משפטים. זה ישב לה כמו חיידק במוח, יום, יומיים, שלושה ימים, היא לא הצליחה להחזיק מעמד, ביטלה את השידוך. הוא מספר לרב, הרב, הלב שלי נשבר לרסיסים. לא יכלתי לקום מהמכה הקשה הזאת. עזבתי את הישיבה. הגעתי לציונו של רשבי. היום הוא אומר לו, אני קרוב לגיל 70, אני רווק, לא יכול להתחתן. המשפט הזה שהוא אמר לה, הוא פשוט פריסק לי את החיים. על זה אמר שלמה המלך, מוות וחיים ביד, הלשון. לפני שאת אומרת משהו לבעלך, תחשבי. האם זה יפגע בו? אל תפגעי. בוא לא נפגע, בוא נחלק דברים טובים, בונבוניירות, מחמאות, בוא נהיה אלה שמצד החיוב, לא מצד השלילה. אתה יודע מה זה לתפוס בן אדם להיות ביקורתי עליו? אתה גומר אותו. לתפוס בן אדם להיות ביקורתי, אתה גומר אותו. אתה גומר את הילדה, אתה גומר את בעלך, את גומרת את בעלך, גומרת אותו. החוכמה היא להרים את הבן אדם. עכשיו שימו לב טוב, זה היה על הצד הרע. תקשיבו סיפור שקרה במרכז הארץ, פה. יהודי, לא עליכם, חולה במחלה. המצב שלו הולך ומדרדר. הוא הגיע למצב שהוא כבר לא אוכל. תרופות הוא לא לוקח. הוא נחלש. מאוד מאוד מאוד, והמצב שלו הולך ומדרדר ממש ממש ממש. הרופאים אומרים למשפחה, תקשיבו, אנחנו מרימים ידיים. תקשיבו לסיפור. המצב על הפנים, אנחנו מרימים ידיים, ותיקחו בחשבון שמה שנקרא, אנחנו עושים לו ניתוח אחרון. הניתוח הזה בעצם יחליט אם הצלנו אותו לעוד כמה חודשים, או שתיקחו בחשבון שלא עוד הרבה זמן, אתם תצטרכו להיפרד ממנו. כמובן שגם את החולה סיפרו לו את הדבר, סיפרו למשפחה, המשפחה בחו, כאב להם, הילדים, האישה. המצב על הפנים. תקשיבו טוב, אני מספר לכם. דרך אגב, זה הזמן לספר, לפני שלושה חודשים הייתי באשקלון, באיזה שיעור. היה שם בחור לא עליכם חולה במחלה, אמרו לו סופני, עומד למות. כל אדם שלו, השם ירחם במחלה. ואיכשהו אשתו הגיעה לאשתי וביקשה שיעור, ואמרה, מצב ככה וזה. עשינו שם שיעור, ואמרתי להם, תקשיבו טוב, כל השיעור הזה לרפואתו, בעזרת השם, שיהיה פה שיעור לסעודת תודעה לבן אדם. אני אומר לכם, אנחנו נקדש, אמרתי להם, נקדש שם שמיים. יום שני האחרון, סיפר לי תלמיד חכם גדול, שהוא יצא מכל החולי הזה. משהו מדהים, משהו שהוא לא נתפס. הקדוש ברוך הוא פשוט ריפא את הבן אדם לגמרי. יש ניסים, חבר'ה. בקיצור, הבחור הזה עובר את הניתוח. אחרי הניתוח, כאילו תגידו, נכנס בו מלאך, נשמה חדשה. הבן אדם נהיה הנס הרפואי של בית החולים. תקשיבו טוב טוב לסיפור. הנס הרפואי של בית החולים. הוא היה הנס המדובר בבית החולים. היהודי הזה, ברוך השם, יצא מכלל סכנה, יצא, הלך הביתה, זהו, ברוך השם, בריא ושלם. הוא עשה סעודת הודעה גדולה, הזמין את כל המשפחה. מכל בית החולים, הרופאים, הרופאות, הדוקטורים, פרופסורים, אחים ואחיות, הוא הזמין דוקטור אחד, דוקטור סרגי. הוא ישב לידו, דוקטור סרגי לא יבין בכלל למה הזמינו אותו, הוא לא המנתח. הוא לא המנתח, הוא לא יודע למה הוא נמצא שם. אותו יהודי בשם יעקב תופס את המיקרופון, חבר'ה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, מחלקל חיים בחסד, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא. כך הוא התחיל לפתוח, שהציל לי את החיים, ממוות לחיים. בעולם פשוט הרים אותי, מחיי המתים, אני הייתי אמור למות. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה, הוא אומר להם, את כל הסיפור, סיפר להם. ואז הוא אומר להם שהוא פשוט, המצב שלו יידרדר כי הוא לא רצה לחיות יותר. הוא הרגיש שהוא נטל על המשפחה, על הילדים, שהילדים כאילו מרגיש שהם רבים, מי ייקח אותו, מי לא ייקח אותו. תראו מה עובר לבן אדם בראש. הוא פשוט לא רצה יותר לאכול, לא אכל תרופות, לא כלום. תקשיבו לסיפור. הוא הגעתי למצב שאני רוצה למות, כך הוא אמר. בנפש שלי לא רוצה להיות פה יותר. ואני רוצה לספר לכם מי השליח שהציל לי את החיים. הוא אומר, כפי שאתם יודעים, עברתי ניתוח, כך הוא מספר, שהוא עבר ניתוח, שזה היה ניתוח שבעצם, או שהוא יאריכו לו את החיים, או שזה הניתוח האחרון שבעצם בית חולים יכולים לעשות עבורו, לנסות להציל אותו. ומהניתוח הזה,
החיים שלי השתנו לטובה. הוא אומר, עכשיו אני אספר לכם מי הציל אותי. אחרי הניתוח, לקחו אותו לחדר התאוששות, את יעקב הזה. והוא אומר, רבותיי, הייתי בחדר התאוששות, ובתוך חדר ההתאוששות, ההרדמה עדיין הייתה פועלת עליי, אבל הרגשתי שאני שומע מה שמדברים בתוך החדר. תשמעו מה הוא מספר. שמעתי מה מדברים בחדר. לא הצלחתי לפתוח את העיניים עדיין, הייתי כביכול כמו מטושטש, אבל אני שומע מה מדברים הרופאים. ושמעתי שהרופאים כולם פה אחד אומרים, אין לו סיכוי, הוא הולך למות. אין לו סיכוי, הוא הולך למות. כל הרופאים. ופתאום אני שומע את דוקטור סרגי, שהוא אפילו לא יודע את מה שאני אומר עכשיו. ככה הוא אומר לו. אני שומע את דוקטור סרגי, שדוקטור סרגי אומר, מכילה מכולכם, אני שם שתי ידיים, 10 אצבעות על הבן אדם. אם הבן אדם הזה יתחיל לאכול, לא עכשיו, תעצור עם זה. אם הבן אדם הזה יתחיל לאכול, והוא ישתה תרופות, והוא יחזק את עצמו, אני אומר לכם, הוא יאנס הרפואי של בית החולים. הוא אומר, אני מטושטש, אני שומע את זה. אתם יודעים מה דוקטור סרגי עשה לי? הוא יפיח בתקווה. הוא נתן לי את האומץ להגיד, כן, אני אהנס הרפואי. ובזכותו, רבותיי, הוא התחיל לצעוק להם, תמחאו לו כפיים, כל הקהל, פח, פח, מחיאות כפיים, דוקטור סרגי, כולם באורות. תודה רבה לך, תודה לבורא עולם, כולו היה באורות, היעקב הזה. ואז דוקטור סרגי יושב ככה, לא מבין מה? אז הוא אומר לו, אני יכול להגיד גם משהו? אמר, כן, רבותיי, לשבת, דוקטור סרגי רוצה להגיד משהו. הוא מעביר לו את המיקרופון. תשיבו סיפור. ואז הוא אומר, גבירותיי ורבותיי, אני לא רוצה שיהיה גזל דעת. לא הבינו, מה זה גזל דעת עכשיו? תקשיבו טוב. הסיפור שיעקב סיפר, הוא סיפור אמיתי. באמת, עשינו לו ניתוח, כמו שהוא סיפר, הכנס אותו לחדר התאוששות. ובאמת, כל הרופאים אמרו פה אחד. אין סיכוי לו לחיות. אין לו סיכוי לחיות. ואני עמדתי בתוקף ואמרתי, לפי מה שראו את עיניי והרפואה שאני למדתי, שהוא יחיה אם הוא רוצה. אם הוא יאכל וישתה והכל, הוא יחיה. אבל רבותיי, אני חייב להודות על האמת. לא דיברנו עליו, דיברנו על חולה אחר בכלל. הוא מי נתן לו סיכוי? גם אני לא נתתי לו סיכוי. הוא מת בטוח. הוא הסתכל עליו, כל הקהל נפלו מצחוק. אבל אז כולם הבינו. שגם כאשר אתה שולח עידוד לבן אדם, או מחמאה, וזה בכלל לא מופנה אליו, הוא רק חושב שזה אליו. המחמאה הזאת לא אליך, אחי. אבל אתה רק חושב שזה אליך. גם מחמאה כזאת מצילה חיים. גם מחמאה כזאת מצילה חיים. גם מילה טובה שהיא לא מופנית אליך, אתה רק חושב שהיא אליך. חזל אומרים, תבינו, מותר לשקר, לשקר. בשביל השלום, מותר גם לשקר בשביל להגיד מילה טובה לבן אדם. ראית בן אדם, בא לך עם חולצה, אתה יודע, פה עם ה... שחולצות קצרות רגילות, רק פה יש לו את ה... איך זה נקרא? את המותג. של התמגוצ'י הזה, הקארל הזה, לא יודע איך קוראים לו. עכשיו הוא קנה את החולצה, הוא רוצה שתראה אותה, אז מה הוא עושה? מה העניינים, אחי? אחי, לא מגרד לי קצת. מה אתה אומר? הוא רוצה שתראה את זה. תגיד לו משהו. ואתה אומר לו, מה, בוא נה, זה חוצה אחי, מאיפה? הוא אומר, זה אומר לך מאיזה מקום. כמה? 500. איזה פרייר, אתה ששלוש במאה שמה. אתה יודע מה עשית לו? אסור לעשות את זה הלכתית. כיוון שהוא כבר לבש אותה, הוא לא יכול להחזיר אותה. אם הוא יכול להחזיר אותה לפני שהוא התלבש ועשה את כל מה שעשה, אז דבר, תגיד לו, שמע, אחי, יש פה יותר זול, אל תקנה שם, תציל אותו. אבל אם הוא כבר קנה, חברה שלך קנתה סמלה, איזה סמלה יפה. מה אכפת לך לתת לה מחמאה? איזה טוב, איך היא מחמיאה לך הסמלה הזאת? אני אומר לכם, אתם לא מבינים. איזה כיף זה להיות בן אדם שרק מחמיא לאנשים. אל תראו רע. אני עובד על זה קשה. בתחילת התשובה שלי הייתי שורף עולמות. הייתי רואה אנשים, השם ירחם, כאילו אני איזה צדיק, שומר שבת פתאום. שכחתי את כל העוונות שלי. עכשיו אני אומר לכם, יש לנו במכסה שלנו, וואי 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 וואי. צריך לראות את הדברים הטובים. אומרים חזל, אדם עכשיו התחתן. נחלקו בית הלל ובית שמאי, אדם התחתן. עם אישה, והוא רחום יחפר אבון. בסדר? נגיד, על הפנים, בסדר? אתה בא לחבר שלך, אומר לו, אחי, זכית. זכית. קלה, נאה וחסודה.
כל הכבוד, באמת. שתזכו, באמת, שהזוגיות תעלה כמו שצריך. שריך. בית שמאי אומרים לבית הלל, מה אנחנו שקרנים? מדבר שקר תיחה, כמו אתה משקר? אם יעל הפנים, תגיד לו, שמע, אחי, מה עשית? מה עשית? שמת בור, נכנסת, כאילו, מה אחי, מה אתה עושה? תגיד את האמת. בית הלל אומרים להם, איך יכול להיות להגיד דבר כזה? אם אדם קנה איזה בגד, איזה שעון, ומראה לך אותו אחרי שהוא קנה אותו, מה תגיד לו? מה תגיד לו? תגנה אותו או תשבח אותו? תשבח, אי אפשר כבר, אין, מה לא יכול לעשות? אומרים חזל, בן אדם כבר התחתן, מה תגיד לו? מה, מותר שקר כבוד הרב? לתת מחמאה לבן אדם מותר. אשתך מחכה לזה, מחכה, זה יעלום. מילה, אותיות יעלום. היא לא צריכה יעלום, היא צריכה מילה טובה. איתך גם יעלום, אבל מילה טובה. המילה הטובה מחזקת אותה. זה נותן לה כוח. אשתי איזה טעים, אני לא מאמין. פתאום כל יום אתה רואה אם מכינה לך את זה. לא, לא כל יום, אשתי. זה טעים, אבל לא. אמרת שאתה אוהב את זה מאוד. בעלי חזר, לא יודע מה, תיקן לך איזה מנורה בבית. זהו, את כותבת את התאריך הזה. אילולה. אילולה. כל שנה מביאה עוגות, פיצות, עניינים. הילדים, מה קרה עם המאה שם? טו באב? נשמות יקרות, אבא לפני שנה סיבב פה את המנורה, זה הכל. מה? פתאום את רואה את בעלך כל המסובב מנורות. מה קרה לך? קיבל אורות מהמנורות. חבר'ה, מי פה יכול להגיד לי שהוא לא, כשמישהו אומר לו איזה משהו טוב, איזה מחמאה, איזה מילה טובה, הוא לא פתאום, הנשמה שלו מתחילה להתרווח, איזה כיף. באו אלייך עכשיו משפחה, אחותך באה, לא יודע מה, ילדים, אמא, איזה אוכל טעים, חבל על הזמן. מה קורה לאמא? אתה לובש איזה חולצה יפה, חבש חמך, וואה אחי, זה מתאים לך החולצה? יפה לך החולצה, בא לך יפה. מה קורה לך? באמת? אתה כולך. מה, אתה אחרי שיעור, שיעור תורה, רב, אחרי שיעור. איך תגיד לו, רב, אשריך, כבוד הרב, מה זה חיזקת אותי? חזק וברוך. באמת חיזקת אותי. גם רב צריך, זה בן אדם רב, זה לא בן אדם. מה אתם חושבים, זה לא בן אדם? כולנו בני אדם. תחזק, תגיד מילה טובה. גבאי בית כנסת, מתי פונים אליו? אתם יודעים מתי פונים אליו? גבאי של בית כנסת. כשיש בעיות. למה המזגן לא דולק כבודו? אתה יודע שיש ברז עושה בעיות? השירותים סתומים. מתי אמרת לגבאי? תשמע רבנו, איך הכיסאות מסודרות יפה. המזגן פועל, איזה סידורים. תודה רבה לך כבודו. אני פעם אחת, אני לא צדיק, מודה ולא אבוש. פעם אחת אמרתי לאשתי, אחרי שאכלנו איזה משהו שהזמנו, תביא לי את הטלפון שלהם, תקשיבו טוב סיפור. נתנה לי, אמר לי, מה קרה? אמרתי לה, שנייה, אני אגיד להם תודה. תקשיבו טוב. פעם אחת עשיתי את זה. אני מתקשר. עכשיו, זה מקום שעובד אש. עכשיו, כאילו, אני כאילו מדבר איתו, ואני מרגיש, אני כאילו רואה מה הוא עושה. אני לא בא לעזר שהיום הילולה שלו, כן? אבל כאילו, אני חוזר מה שנקרא, נראה לי מה הוא עושה. אני מדבר איתו, והוא אומר לי, אחי, כן, כן, מה להזמין? כן, מה אתה רוצה להזמין? עכשיו, אני שומע אותו, כאילו, הוא זורק את הפלאפלים, את העניינים, אתה יודע. אז אני אומר לו, אני לא רוצה להזמין כלום, אני אגיע אליי אוכל, אני רוצה משהו אחר. הוא שמע שאני אומר, כבר הגיע אליי האוכל, מה הוא הבין? שלמה התקשרתי? להתלונן. חסר צ'יפס. למה אין חומוס? למה שמתם חריף? זה מה שהוא חשב. אדוני, אני יכול לעזור לך? מה קרה? אני אומר לו, אתה לא יכול לעזור לי, אני צריך את המנהל. אתם יודעים מה קרה לו? אדוני, נפל לו סיגריה. אדוני, אין מנהל, מה אני יכול לעשות? אדוני, תגיד לי, אמרתי לו, תקשיב, אני צריך מנהל. אומר, אבל המנהל לא פה, בוא תגיד לי, אולי אני יכול לעזור לך? אדיו, תקשיב טוב. אני אכלתי את האוכל שלכם. אני רוצה להגיד לך כמה דברים. קודם כל, לא אכלתי בחיים שלי אוכל כזה טעים, טרי, חם ונקי. אני מאמין, אני לא ראיתי אותו באותו רגע, אבל זה המצב שהוא היה באותו רגע. ואז הוא אמר לי ככה, אחי, בשביל זה התקשרת? הוא היה בהלם. אמרתי לו, כן, להגיד לכם תודה רבה. הלאה, אחי, השם ישמח אותך. אמרתי לו, גם אותך נשמה תורה, להתראות כל טוב, ניתקתי. לפני שאני מנתק, הוא גם בא לנתק. אתם מכירים את זה שלפני שאתה מנתק אתה מדבר? עוד לא ניתקת, אתה מדבר. זה אספת אותך חזקות בזה בדרך כלל. כן, נכון? כפרה עליו, השם ישמח אותו, כפרה עליו, ואז היא מנתקת. אתה שומע אותה כבר רק ברכות. בקיצור, לפני שהוא מנתק את הטלפון, אני שומע אותו, יציק! אחי, אתה לא מאמין איזה טלפון קיבלתי. טין, טין, טין. מה הוא אמר חבר שלו? מה הוא אמר לחבר שלו? שמע, אחי, קיבלתי פה טלפון שבחיים שלו קיבלתי.
אני אומר לכם, פעם אחת עשיתי בחיים שלי את זה, ואני מצטער שאני לא עושה את זה יותר. הזמנת פיצה חמה, טריה, העגבניות היו חתוכות יפה, לא, אתה יודע, שמו לך חתיכת העגבניה, חצי העגבניה, לפעמים אתה יודע, מקומות חצי העגבניה שמים לך, אתה אומר, איך אני אוכל את זה? חתכו לך אותה יפה, אתה יודע, הביאו לך את השווארמה, טעים ככה. לא תתקשר? שלום עליכם, אני יודע שאולי אני לוקח לכם כמה שניות, אני רוצה להגיד לכם דיבור. איזה אוכל טעים יש לכם, השם ישמח אתכם להתראות. לך תדע מה אתה עושה לבן אדם. פעם עצרתי אחרי שיעור באיזה מקום, באחת הערים בדרום. נכנסתי עם איזה מישהו איתי לקנות שוקו. אתה יודע, שוקו חם, שוקו, שוקו, אמרתי שוקו, כוס שוקו. תקשיבו, נכנסתי, הביאו לי כזה דבר. חצי בכלל זה קצפות. לא ידעתי שזה ככה, מקבלים את זה, לא ידעתי. עכשיו איך אני שותה דבר כזה, אתה יודע, אני עם שחור לבן, נראה לא נעים, אתה יודע, עם איזה קשית, מטריה, מה זה? זה נראה לא, מבייש, אתה יודע, הראו אותי, לא נעים לי. לא ידעתי מה לעשות, התחבאתי, הייתי אדם גדול, אמרתי אותך, תחביא אותי, אחי, תחביא אני עם הקשית. חצי שעה אני רק שותה, אני רק בינתיים הקצפת עולה לי, עוד לא שותה את השוקו. אני אומר למצר, תגיד לי, איפה פה המנהל שלכם? הוא נמצא פה? הוא אומר לי, הנה, הוא שם. אני מסתכל לכיוון המטבח, כאילו זה לא המטבח, זה אתה יודע, הכניסה איפה שאתה לוקח דברים, אתה מזמין. אני רואה אותו שם עובד, עובד, מזיע ועובד. אתה יודע, אתה רואה בן אדם, בדרך כלל בוס או בעל בית, הוא לא עובד, הוא אומר לאנשים מה לעשות. אמרתי, אם הוא עובד, יכול להיות, לך תדע, עובר איזה קושי בחיים, אולי חסר לו פרנסה, אז הוא במקום עובד, הוא עובד. הלכתי אליו. אמרתי לו, תסלח לי, אתה המנהל? אמרתי לי, כן, קרה משהו? אמרתי לו, כן. אמר לי, איך אני יכול לעזור לך, מה קרה? אמרתי לו, תראה, אני לא מהיר שלך פה. זה פעם ראשונה שאני פה אוכל פה, שותה פה יותר נכון. לא ראיתי שפע כמו שאתה נותן בחיים שלי, אחי. אתם יודעים מה קרה לבן אדם? מלחץ, שהוא היה בלחץ, פתאום היה ככה. באמת, אחי, אתה סתם אומר או שאתה רציני? אמרתי לו, תקשיב טוב, הזמנתי שוקו, הביאו לי לא שוקו, הביאו לי ג'ריקן של שוקו, אתם רציניים? הוא אומר לי, אנחנו דוגלים, אתה יודע, לתת. אמרתי לו שכמו שהשפע שנתת לי, שהקדוש ברוך הוא יחזיר לך שפע כפל כפליים, אחי. אני אומר לכם, אמסתי אותו. הלכתי משם, אחרי שני שיעורים, גמור מעייפות, אמרתי לבחור שהיה איתי, זאת המצווה הכי גדולה שעשינו היום יותר מכל השיעורים. כי בית מקדש נחרב, לא כי לא היה תורה. כולם שמרו שבת. כולם למדו תורה, כולם הלכו צנועות, גמרא בירושלמי. היה דבר אחד חסר להם, בין אדם לחברו. העין שלהם לא יכלה לראות, לא כולם, כן, חס ושלום, אבל העין צרה אחד על השני. מילה טובה היה קשה להגיד לשני. הקלה שלך באה אלייך, שמה איזה כיסוי ראש יפה, באה עם איזה סמלה יפה, תגידי לה את זה. אז מה אם זה לא הבת שלך? לבת שלך תגידי, תגידי את זה גם לקלה. בת לאכול אצל חמותך. תגידי תודה. חמותי, איזה טעים. השם ישמח אותך, הלוואי שנחזיר לך ככה ונכין לך גם אוכל, שתהיה תשבי ואני אכין לך. מספיק המילים, המילים, המילה, הגישה, שאדם ניגש לבן אדם בצורה מכובדת ואומר לו את הדברים. איזה כיף זה לבוא. אתה נכנס לי עכשיו לאיזה בנק, לא יודע מה, לאיזה סופר. עכשיו בן אדם, אתה בא אליו, כן, שלום, זה עגבניות, זה אני לוקח שוקו וזה. הוא מסתכל לך, מה עוד? מה עוד? זהו? 152. אתה לא תקנה שם בסופר הזה בחיים שלך. אני פעם, באשקלון, יש פנצ'ריה. תקשיבו טוב, תראו מה זה, בן אדם שמח בחלקו. פנצ'ריה. הייתי בדיוק גר במקום, אתה יודע, בניינים שכל פעם, בכל מקום זה ככה, כן? כל יום מעלים שם בניין חדש. עכשיו, מלא חומרי בניין, מלא מסמרים. כל יום פנצ'ר. כל יום אני בא אצלה וזה שם. עכשיו, הייתי מבסוט לבוא אלה שם, למה? היה שם 1-6 בבוקר, כל הידיים שלו שחורות, אתה יודע מה, הוא מחזיק את הצמיגים כאילו זה תינוק. אחי, בוקר טוב אח שלי. מה שלומך? עוד פעם באת, מה זה? אני אומר לו, אני בא לראות אותך. כפה עליך. אני אומר, בונה, בן אדם מחזיק צמיג. כאילו מחזיק, הוא נולד לו איזה ילד, והוא כולו באורות, הוא מחזיק צמיג, אחי, כולו שחור. כל הידיים. ואז הבנתי מה זה יערת פנים. חבר'ה, מילה טובה לילדים. מי שרוצה ילדים חזקים, מי שרוצה ילדים איתנים, שמה שיעבור עליהם, הם תמיד יהיו חזקים, כי יש להם ביטחון עצמי חזק, זה מילים טובות. מי שרוצה אישה חזקה בבית, יפזר מילים טובות, לא יחסוך. אל תחסוך במילים. דבר. תעשה לעצמך מבחנים. אם אשתי שאלה אותי איך האוכל, אם הוא טעים, טעיתי, נכשלתי. כי הייתי צריך להגיד לה בביס הראשון, וואי! מה קרה? אין פה ג'וק, אל תדאגי.
אז מה קרה? בחיים לא אכלתי אוכל כזה. לפני שבוע התקשרתי לחמותי, שבועיים. היא הכינה קוסקוס, הרבה זמן לא אכלתי קוסקוס. אמרתי לי, תראי מה אני עושה לי אמא שלך עכשיו. היא אמרה לי, מה? תקשיבי מה אני עושה לה. קשר אליה. דליה, כפרה. היא מרוקאית. אמרה, תקשיבי, את לא יודעת מה קרה. את לא יודעת, אני לא יודע מה להגיד לך. עכשיו היא ניבלת, אני לא יודע מה מותר לעשות את זה. כן, אני אומר לך מה עכשיו. דליה, את לא מבינה, מה קרה, כפרה, מה קרה? בחיים שלי לא אכלתי קוסקוס כזה, שתביני. אתה יודעים מה קרה לה? זה היום שלישי לפני שבועיים. בלי נדר, כל שלישי אני מכינה לכם. שווה לך מי? לא אינטרס. יו, הייתי בליל שבת בשיעור תורה, הילדים שלי בחרו לי, אבא, גם בשבת שיעור, די, אבא. אמרתי לה, מה אני אעשה? הציבור מרביצים לי, רוצים פה שיעור. ליל שבת, אני שישי בערב. שישי בערב, שיעור תורה, עונג שבת. אז הילדים באו עם אשתי, אתה יודע, בעזרה וזה. בא לי מישהו בסוף הערב, אמר לי, הרב, בוגר, אני יכול להגיד לך חידוש? עכשיו, אני קולט אותו. אני אומר, תשמע, עכשיו 12:30, אם הוא מתחיל את החידוש, אני נשאר פה לנץ. אני אומר לך בדוק, אני נשאר פה לנץ. עכשיו, אני לא יודע מה להגיד לו. מה אני אגיד לו? לא. הוא אומר לי, הרב, דקה, דקה, שתיים, שתיים גג. אמרתי לו, טוב, דבר. כאילו, בשמחה. הוא התחיל, אחים יקרים, תקשיבו טוב. סיים את 5 חומשי תורה עליי, אחי. הוא עבר, אני לא יודע מאיפה הוא עבר, לאן. עכשיו, אני לא הבנתי מה הוא אמר. מה אני אומר לו? תקשיב, אחי, אתה כותב את הדברים האלה? זה חידושים שלא שמעתי בחיים שלי, כאילו. והוא, מה קרה לך? חכה הרב, תראה איך אני משלב איזה עם הגמרה במסכת מכות. שנייה, אני תראה מכות, אחי, מה אתה מכות? קיצר, אחי, הוא עבר עליי. עכשיו, לא ידעתי מה לעשות. מה אתם חושבים? שאמרתי לו, אחי, אין לי כוח. איזה חידושים, השם ישמח אותך. תבוא כל שבת, שבת הבא אני לא פה. אתה שומע, אחי, באמת. שמח אותו, מה אכפת לך? אין לי כוח, אחי, אני חייב ללכת, אשתי מחכה לי פה, נשמה מכילה. דבר, דבר כמו בן אדם. למה? אם אתה תאיר פנים, תבינו חבר'ה, הנשמה שלנו תאיר מבפנים. תראי את חברה שלך מתחתנת, תגידי לה, מזל טוב, אני שמחה על הבשורה הזאת, אני ארקוד לך בחתונה כמו שאף אחד לא תרקוד. את יודעת מה שקדוש ברוך הוא יעשה? ככה את משמחת את חברה שלך? עכשיו התור שלי לשמח אותך. נחרב לנו בית מקדש, חבר'ה, בגלל שנאת חינם. אין משהו בעולם שיחזיר לנו את הבית, רק אהבת חינם. אהבת חינם זה להתחיל להפיץ אור, אור, שמחה. לא לראות רע באנשים אחרים. גם אם ראית אדם גונב, זה לא העסק שלך להתעסק עם זה. אני אומר את זה לעצמי, כי אנחנו נופלים בזה. ראיתם מה זה כוח של לשון הרע, לאן אנחנו נופלים? תאום לשון הרע, תאום. ואנחנו בני אדם, אנחנו נופלים לפעמים, מה נעשה? אבל אנחנו צריכים לתקן את זה על ידי מילים טובות. הפה שלנו נמצא בשמיים, שתו בשמיים פיהם, ולשונם תהלך בארץ. יש לך כוח לחזק את בעלך, ואת יכולה לעשות אותו אריה. אריה. אישה יש לה כוח, אני אמרתי את זה כמה פעמים, גם בבת ים. אישה בונה אישה, אישה חונה אישה, דורסת. זה על אותו משקל. אמרנו את זה כמה פעמים. יש כוח לאישה, כן, כן. יש כוח לגברים גם. לכן, אהוביי, בוא נסתכל על הדברים באמת. אתם יודעים איזה חיים מאושרים אלה? וואי, וואי, וואי. להיכנס לבית, לא להסתכל רק על אותו. אשתי, איזה כיף, יש לי בית, איזה כיף. תגיד לך, מה קרה? נפלת על הרער? מה, כאילו, מה, מה? מה זה מה קרה? רק מחמאות. יהיה לך כיף בחיים, יהיה לך טוב. תדעו לכם, חבר'ה, הגשמיות, אני בעזרת השם, נעשה שיעור על זה. החומריות והגשמיות, זה לא מה שיביא לנו אושר. הבלת 1.20 מטר על 1.20 מטר, והמטבח האנגלי, הוא לא יביא לך אושר, אחי. הוא יעשה לך שמחה חודש. אחרי חודש, תראי אצל חברה אחרת, מטבח קצת אחר, בצבע שונה, תגידי, יאללה, למה לקחתי צבע כזה? זה כבר לא יוסף לך אושר. סע על הרכב הכי מפואר שיש, קח אותו חודשיים. אחרי חודשיים לא... תשכח כבר מהלחיצות, תשכח כבר מהסנרוף, תשכח כבר מהכל. זה לא ידבר אליך. אתה תראה רכב אחר, תגיד, וואי, איזה רכב חזק, חשבתי זה טוב, פתאום אני רואה את ההוא. מה שיעיר לנו את החיים זה אנחנו, הטוב שבאנו, להפיץ אותו. אני רוצה בעזרת השם לעשות קבלה אחת כדי להביא את המשיח בעזרת השם. כל יום, עד 9 באב, כולל 9 באב. 3 מחמאות, מילים טובות, מחזקות, מעודדות. אני רוצה אנשים ונשים, בבית לבעלך, לילדים שלך, לאשתך, להורים שלנו, לשכן. ראית את השכן עושה משהו.
חברה שלך קנתה איזה בגד. וואי, איזה בזה, יפה, איזה יפה לך. וואי, זמן. תגידי מילה טובה. מי בעזרת השם איתי? שלוש מחמאות או עידוד, מילים חזקות, מעודדות. רק נשים? מה עם הגברים? מי הבין את השיעור? מי הבין את השיעור? חייב להרים את היד. מי שלא הבין את השיעור, לא מרים את היד. שלוש מחמאות, כל יום. או. יופי, תורידו את היד. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו ואמותינו, יברך את הגברים והנשים ששותפים שלנו למצווה הזאת. שבזכות זה השם יתברך, יגאל אותנו גאולת עולמים. ירחם עלינו רחמים גמורים. כן יהי רצון אומר, אמן. חבר'ה, שתי הודעות חשובות. לא סיימתי. שתי הודעות חשובות. אבל לפני זה אני רוצה לחלק לכם משהו, אז אל תזוזו. יש לי פה ציצית. אני לא יודע למי אין. מי שאין הוא פרייר. אני רוצה לתת למי שאין, אבל הוא מוכן לשים אותה 30 יום עליו בפנים. מי מוכן? תרים ידיים. מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מההתחלה. נשים לא ללכת? יש לי משהו לנשים. בנות, בנות, כמה דקות לשבת שלא יהיה ערבוב. ביקשו מאיתנו שלא יהיה פה גברים ונשים ביחד יוצאים. שלא יהיה פה שידוחים. רוצים קדושה. טוב. מי מהבנות לא מתפללת כל יום? אני אתן לך סידור, אבל שני דברים את צריכה לעשות למשך 30 יום. זה בערך, אני אגיד לכם, 7 דקות ב-24 שעות, 7 דקות בלבד. מה זה? הוא יעבור אליכם, הוא ייתן לכם ציצית, רק תהיו בשקט. את לוקחת את הסידור, כל בוקר, לא חייב מיד שעת כמה, את יכולה לאכול, לשתות. ברכות השחר, זה 2.5 דקות בבוקר. רגע. ותפילת 18 בלבד, אחת, זה 5 דקות ביום. מתי שיש לך זמן, שחרית מנחה או ערבית, 5 דקות. מי שלא יודעת איך להתפלל, אחת מהאנשים פה עם כיסוי ראש יודעת, אם תוכל לעשות ככה נחת רוח לבורא עולם, להמתין פה, היא תסביר למי שלא יודעת ורוצה, פשוט איך להתפלל, זה לעצמי את הרגליים, להתפלל. בסדר? 5 דקות ביום, תפילה, שכל אישה חייבת להתפלל 5 דקות את התפילה הזאת. מי רוצה אני אעביר לה? או, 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 איי, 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 או, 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 איי, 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 איי. חבר'ה, לפני שכולכם הולכים, כל מי שירצה בעזרת השם, קודם כל, אתם יודעים מה? בואו נעשה כזה דבר. נעמוד, נקבל עול מלכות שמיים. בואו נעמוד. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. בקול. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא. אנא אדוני הצליחה נא, אנא אדוני הצליחה נא. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים.
לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. עכשיו ביחד כולנו נעשה ביחד שיר למעלות. אתם תכוונו על כל החולים שאתם מכירים, תכוונו על כל מי שמעוקב בזיווג, תכוונו על כל מי שאין לו ילדים, תכוונו על לילוי נשמת מי שאתם רוצים, ולגאולה, הדבר הכי חזק, לגאולה ברחמים, בעזרת השם, בקרוב ממש, שלא נעשה תשעה באב, יבוא משיח. ביחד. שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, שא שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, שמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שתי דקות, רק תשמעו את ההודעות שאני מודיע, ממש שתי דקות ומסיימים. מי שירצה את הספר שלי לקנות אותו בחוץ אצל נתנאל, סליחה? אצל נתנאל, תראו, יש לו חולצה, תזהו אותו, שחורה, הוא בחוץ, הספר שלי מלא סיפורים וחיזוקים אצל נתנאל בחוץ. הוא ייתן לכם, מי שירצה דרך בי, דרך כל הדברים האלה, הוא ייתן לכם את הכישורים. זה אחד. דבר שני, מי שירצה לקבל כל יום סרטון חיזוק לטלפון שלכם, כולל עדכון מתי אני בא לבת ים, או אני נמצא בחולון, קרוב אליכם ואתם רוצים להגיע, אני נותן טלפון של קבוצת וואטסאפ שלי שקטה, אין התכתבות, כל יום סרטון ועדכון, זה הכל, נגמרה הקבוצה. מספר הטלפון 053, מי שרוצה לרשום אותו מהר, 88-16-305, 053-88-16-305. לשמור את המספר בוואטסאפ, לשלוח רוצים להצטרף, אתם תקבלו שני קישורים, קבוצת גברים ונשים בהפרדה, הגברים לגברים, נשים לנשים. דרך אגב, הגברים להישאר עושים פה ערבית. עוד משהו חשוב. מי שירצה, לא חובה, יש פה את דוד גוזלן, תרים את הדוד שירו אותך. זה שחילק ציציות וסידורים. מי שירצה לעזור לי, אנחנו מחלקים בעזרת השם, הולכים לחלק אוכל בחינם, עגלה של נקניקיות בלחמניה בחינם, לבסיסים, פארקים, גנים, בתי ספר, הולכים לעבור במקומות לחלק אוכל בחינם, כמו שעשה אברהם אבינו. מי שירצה להיות שותף שלי בדבר הזה, להאכיל אנשים בחינם, יש פה את דוד, או להיות שותף שלי בציציות בכל העניינים, יש לו שקית, יזרוק לו בשקית, דוד, בשקית שחורה נורמלית, יזרוק לו בשקית שלנו השחורה, מה שאתם רוצים, 10 שקלים, 20, עדיף משהו כחול שלא עושה רעש. משהו אחרון, הערב הזה, בתמיכת וסיוע האגף התורני של בת ים, שמגיע להם מחיאות כפיים, רבותיי, נעולו של רבי מוטי בוסקילה, השם ישמרו וחייהו, עושים רבות למען להגדיל תורה ולהדירה, שהשם ישמור אותם, אמן. מי שירצה וואטסאפ של פה, של כל בת ים, של כל הרבנים, הרב זמיר, כל מי שמגיע, הרב יגאל, יש פה וואטסאפ של המקום, הוואטסאפ של ארגון קרבנו אליך, 053-9630-888, 053-9630-888, זה המספר של הוואטסאפים פה, כל השיעורים פה. דבר אחרון, מה זה רוכשים ספרים לחלוקה בשיעורים וזיכוי הרבים? יש בחוץ גם בחור שעוזר בזיכוי הרבים לארגון פה, כל מי שיראה אותו וירצה, יש לו 10 שקלים, 20, כמו שאמרנו, ישים, לא יפחדו. ברוך אדוני לעולם.